שלום חמוד שלי, היום אני לוקחת אותך לעבודה של סבתא. אבא הולך לעשות מוזיקה, ואימא עובדת עם המחשב, וסבתא עושה כובעים. והנה הכובעים שסבתא עושה. אתה רואה, סבתא עשתה כובע אחד צהוב, וכובע אחד אדום, ועוד כובע אחד עם המון קישוטים, ועוד כובע אחד ירוק עם כתום, ועוד כובע אחד צהוב, ועוד כובע אחד אדום. הרבה כובעים. ולסבתא יש גם כל מיני כלי עבודה. סבתא לא עובדת כל כך עם המחשב. יש לה מגהץ, ויש לה מכונת תפירה, תכף תראה איזה מכונה, ויש לה מספריים וחוטים, וסבתא גוזרת את כל הבדים. אתה רואה איזה בדים יש פה? כל מיני בדים. היא גוזרת את הבדים ותופרת מהבדים כובע. עכשיו אני אקח אותך למכונת תפירה ותסתכל על המכונת תפירה הזאת. אתה רואה? ובתוך המכונת תפירה הזאת יש חוט. הנה החוט. ומאחור יש תמונה של אמא, ועוד תמונה של אמא, ועוד תמונה של אבא, כי זה המקום שסבתא עובדת עם התמונות של החמודים שלה. ועכשיו אנחנו נעשה רעש עם המכונה. תראה, אתה רואה איך המכונה תופרת. עכשיו נתקדם אל המכונה. אתה רואה את החוט שתפרתי, ואולי גם נעשה מזה כובע. יפה? להתראות חמוד שלי.